שלום לכולם. תנו לי לקחת אתכם לסיור באקדמיית ארטיסט. אנחנו נמצאים בבוקרשט ברומניה, בואו נעשה סיור באקדמיה. אקדמיית ארטיסט מורכבת למעשה גם מסלון שפועל ומתפקד כסלון רגיל וגם כבית ספר, זה החלק של הסלון, גם לקוחות רגילים שמקבלים פה וגם סטודנטים שלומדים פה קורסים של בין 8 חודשים לחצי שנה. וזה אני המדריך שלכם בסיור הזה. אקדמיית ארטיסט הוקמה על ידי לוציאן דוסיוק, שהוא אחד ממעצבי השיער המאותרים ביותר ברומניה, וזכה גם להכרה בינלאומית בשנים האחרונות. אם חשבתם שזה ארון הגביעים היחיד, אז אתם טועים. נתמקד פה בגביע אחד, שזה הגביע הזה. זכייה בוויז'נרי אוורד בלונדון 2017. האירוע שמתקיים בסלון אינטרנשיונל, במהלך סלון אינטרנשיונל באלטרנטיב איירשואו. אירוע שיזם אותו אנטוני מסקולו. כל מעצב שיער מגיע עם דוגמנית אחת ומגיש בעצם עבודה שהשופטים, שהם בדרך כלל מעצבי שיער מהשורה הראשונה בעולם, בוחרים את העבודה המנצחת. החלק הזה הוא החלק של הסלון עצמו. אנחנו נמצאים פה עכשיו בדצמבר, אווירת קריסמס. בואו נרד אחרי מיכאי לקומה התחתונה שבה מתקיים הסמינר שלנו. סמינר של 3 ימים. ניקח אתכם לאחת הכיתות כרגע. פינת הקפה שלנו. זאב לוין, תגיד שלום. שלום. אנחנו נמצאים בחלק המעשי של היום השני. אחרי שעברנו הדגמה כפולה בבוקר עם שתי דוגמניות. עופר, תגיד שלום. שלום לכולם, ברוכים הבאים. אחרי הפסקת צהריים קצרה, כל אחד ממעצבי השיער בקבוצה קיבל דוגמנית לעבוד עליה. ברוב המקרים זו דוגמנית שאתמול הייתה בחלק המעשי של הגזירות. אתמול היה יום של קריאטיב קאט, היום זה יום של כימיה. Say hi. פיינן. Hello. מבי פלוס. Hello my friend. נמצאים פה גם דור צברי ממספרת גיא וליה צרפתי ב ירושלים. זו העמדה של בן יפרח שכרגע יצא החוצה, אני לא יודע לאן. הנה ליאת, תגידי שלום. אמיר אליהו, שביקש שאני לא אצלם אותו עם החלוק הזה, אבל עבוד לו. אלה המתכונים של הדוגמניות של הדמו בבוקר. כמו שאתם רואים, אנחנו מדברים פה הרבה על כימיה, אבל אין, אבל צריך לראות את הדוגמניות בשביל להבין את המתכונים האלה ואת השיטה ואת הטכניקות. בואו נעבור לכיתה השנייה. דרך אגב, מי שעוקב אחרי האקדמיה של לוסיאן באינסטגרם, הפינה הזו זה הפינה שרוב הדוגמניות מצולמות בה. תנסו לזהות את הבריקים הלבנים בתמונות שאתם רואים שהוא מעלה. כמעט כל עבודה הוא מצלם ומעלה. יש לנו פה פינה
של האקדמיה של כיורי חפיפה, וניכנס לחדר השני. פה נמצאים חצי שני של הקבוצה שלנו, ריבי מהמספרה בנס ציונה. זה איציק, איציק חלבון, ליאור גל, מספרת אנבי, אניב שלום. זאב לוין עובד על הדוגמנית הזו, גם גזר אותה אתמול. הנה בן יפרח שחיפשנו אותו, הוא נמצא פה מערבב את הצבע. אביחי סיסו הגדול מבית שמש. ספר לנו מה אתה עושה פה קצת. עושים לו ראש הצגה. כן. עושים לו פה גוונים של פסטל, אפור. ורוד פסטלי, סגול מעניין, כל ביחד נמצא. אנחנו נראה את התוצאות. עוד שעה נראה את התוצאות. פה, לוציאן. הלו. ומיכאי, שעובדים על דוגמנית נוספת. הרעיון הוא שאנחנו לומדים חצי יום הדגמה, ובחצי השני עובדים על דוגמניות שהן למעשה לקוחות של הסלון. אבל כמובן מגיעות עם איזשהו רצון לשינוי. בואו ניקח אתכם שוב לחדר השני. כמו שאתם רואים, האקדמיה די נחמדה, די גדולה. ולא חסר פה שום דבר מבחינת הזרים. האקדמיה הספציפית עובדת עם ולה, ויו, מנהלת האקדמיה. לאורנצו, אחד המדריכים. אבל ברמת העיקרון עשינו פה גם סמינרים שכולם... אל תשאלו איפה האצבעות האלה היו. כמו שאמרתי, אנחנו למעשה נעלה אתכם למעלה ובזה נסיים את הסרטון הכבר ארוך מאוד הזה. האקדמיה הזו עובדת עם ולה בגדול, אבל הסמינרים שאנחנו עושים פה לקבוצות של לז'ורנל לא בהכרח מדברות רק על צבעים או כימיה. אנחנו עושים פה גם סמינרים של גזירות וטכניקות של צבע שמתאימות לכל מעצבי השיער. פה ספציפית אנחנו נמצאים כרגע עם קבוצה של מעצבי שיער עבור ולה ישראל. לוציאן עצמו הוא מדריך בינלאומי של ולה, זוכה פרסים כמו שאמרתי, ומדריך קבוצות בינלאומיות. זהו, זה הסיבוב שעשינו לכם באקדמיית ארטיסט. תמשיכו לעקוב, אנחנו מעלים לכם באלבום את התוצאות הסופיות. נגיד לכם שלום וביי ביי.